דורנו, דור אחרית הימים, סובל משתי בעיות עיקריות. בעיה ראשונה, זוגיות, שלום בית. הבעיה השנייה, חינוך הילדים. חינוך ילדים ושלום בית, הבה תליה. אם אין שלום בית, אין חינוך ילדים. מאוד קשה לנחנך את הילדים לרוגע וסובלנות כשאימא עצבנית. בלתי אפשרי ללמד אותם לדבר יפה ולשון נקייה כשאבא מדבר לא יפה. לכן, זוגיות זה חינוך הורים, שלום בית זה חינוך הורים, וחינוך ילדים זה השתקפות של ההורים. אני רוצה לדבר איתכם היום, לא על גיל 4, 5, 7, 8, זה הגילאים הקטנים, הקלים. אני רוצה לדבר איתכם על הגילאים הקשים, 14, 15, 16, 17, משבר גיל ההתבגרות, צרה צרורה. אנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה. יש לנו היום חשיפה ברחוב לדברים קשים, גדולה מאוד. אנחנו רואים הרבה חוצפה, נוער נושר, נוער בסיכון, הורים יקרים, איפה קרה? היום תלמיד קשה לו לסיים תיכון. כיתה תת יוד עם השיניים, הוא גומר את זה. לך תגיע, ידבר איתו על יוד א' יוד ב', בכלל. ולא רק זה, הצעירים והצעירות היום איבדו תפיסת עתיד. כשאתה אומר לבן, לבת, מה יהיה איתך, הוא לא מבין אותך מה אתה רוצה. את אומרת לבת שלך, מה יהיה איתך, אתה מדברת עם הקיר. מה יהיה איתי? אמא, זו בעיה שלך, לא שלי. הדור הזה הוא דור של סיפוקים יעדיים. עכשיו כדורגל, עכשיו כדורסל, עכשיו מחשב, עכשיו לפה, עכשיו תן לי לישון. מה יהיה איתי אבא? זה ממש לא מטריד אותי. זה דור שרוצה את ההנאות כאן ועכשיו. לכן הם לא גומרים את התיכון. למה? הם לא מבינים שאם עכשיו הם ישקיעו, אחר כך הם יקצרו את הפירות. הזורעים בדמעה ברינה יקצרו. לכן אין טעם. מה הלימודים האלה? מה אני הולך לשם? תן לי עכשיו לישון, תן לי לאכול את הלפה שלי, תן לי להסתכל במחשב, תן לי לטייל, תן לי לבלות. זה מה שתופס להם את הראש. ולכן יש לנו נשירה ממערכות הלימודים. לא רק זה, יש שם המון חוצפה. לא מקבלים מרות, לא מאבא, לא מאמא, לא מהמורים ולא מאף אחד. מה עושים, ציבור יקר? גיל ההתבגרות הוא גיל לא קל, אבל אני היום נותן לכם יהלום ששווה מיליונים. תאמצו את זה לעצמכם ותעבירו את זה הלאה להורים מתמודדים. אני מכנה את גיל ההתבגרות פצעי בגרות. למה אני מתכוון פצעי בגרות? בואו נדבר רגע על פצעי בגרות. אם יצאו לנער או לנערה פצעים, יש על זה שליטה? כן או לא? אין. יצאו. אם נגרה את הפצעים, מה יישאר להם בפנים? צלקות, בורות, שריטות לכל החיים. אוקיי, איך מטפלים בפצעי בגרות? עדינות. קצת לבן, קצת משחה, ספרי, פס, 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 פס. לווה אותו וזה עובר. מה אמרנו על פצעי בגרות? העתק הדבק לגיל ההתבגרות. קודם כל, הם לא בשליטה. אסור לכעוס ולזעום על אדם שלא בשליטה. אם אדם חולה והוא לא שולט על עצמו והוא צועק, צריך לכעוס עליו? צריך לכעוס עליו או להבין אותו? להבין אותו. הם לא בשליטה. מה זה לא בשליטה? כל רגע הוא משנה את דעתו. תראו את הנערים והנערות, הם לא סגורים על כלום. יום אחד אומר לך, אבא, אבא סקר עליי. אבא, הבן שלך רוצה להיות טייס. יום אחד אני עכשיו הולך ללמוד תעופה, אני הולך ללמוד אווירונאוטיקה, אני אטיס לך בוינג 747-400, אבא. אתה תשב לידי, אתה טייס, אקח אותך לאמא הקריבים, אבא, אתה תטייל איתי בכל העולם. אבא מתחיל לחייך, איזה ילד, איזה שאיפות. למחרת, אבא, אני רוצה להיות דייג. אבל אמרת טייס. לא יודע, היום בא לי להיות דייג. לא סגור על עצמו. אתמול, איזה פנטזיות היה? לא, היום הוא רוצה להיות דייג. או אוהב שונא. שימו לב, הוא מתהפך. אבא, אני אוהב אותך, אוהב את אמא, אוהב את הג'וקים, את הנמלים, את המלורות, את העולם, אני אוהב את העולם, אני אוהב את הבלטות, אני אוהב את השכונה, אוהב את כולם. הו, יפה. לא עובר שלושה ימים, שונא אותך, שונא אותו, שונא את זה, שונא. אבל אמרת אוהב, לא יודע, שונא את כולם היום, לא יודע למה גם כן. אתם מבינים שהם לא בשליטה? אין להם שליטה עצמית. הם לא שולטים על הדיבור שלהם, על המחשבות, על התוכניות, אין להם תוכניות בכלל. כל רגע הוא משנה את דעתו. אז א', לא לכעוס עליהם, תבינו אותם. אל תדון את חברך עד שתגיע לאן למקומו. אז את הזעם תורידו. הורים שלא יכעסו על המתבגרים, יהיה להם קל יותר לעזור להם ולטפל בהם. מי שכועס, אז קשה לו לחנך, הוא יותר נוקם. שומעים מה אני אומר? בואו נוריד את הכעס. בואו ננסה להבין אותם. זה בלתי נשלט. שתיים, לא לשרוט. אמרנו, אם שורטים, צלקות בורות לכל החיים. מה זה שריטה? אני פונה פה לאבות. אבא יקר,
הבן שלך היום בא לך הביתה, עם הג'ינס הקרוע, עם התסרוקת של המרינס, תראה איך אתה נראה, כמו פושע, אני לא אבא שלך. זה יקרב את הבחור? אז למה אתה מדבר אליו ככה? אם הבת שלך מלבשה בגד, שהוציא לך תקפיץ עם האוזניים, תראה איך את נראית, יהיה לך גיהנום. כן, זה יקרב את הבחורה. הורים יקרים, למה אנחנו מגיבים ככה? למה? אני אגיד לכם למה. אנחנו כל כך מתוסכלים, כל כך מוכזבים, אין לנו כלים, אז במקום לקרב, נמצאנו מרחקים. אז לא לשרוד, זה נקרא לשרוד. אל תשרטו, זה יעבור להם. תכף תראו, זה יעבור. אז מה עושים? עדינות. מה אמרנו? לעולם תהה שמאל, אמרו חזה, לעולם תהה שמאל דוחה וימין מקרבת. שמאל היא יד החלשה, ימין היא היד החזקה. לעולם תהה שמאל דוחה. כשאתה רוצים להגיד ביקורת למתבגרים, בעדינות, עם יד שמאל. סיימת וימין מקרבת. הרבה חום ואהבה מופגנת. לא רק להגיד אוהב, להפגין את זה, להראות את זה. למה אני מתכוון? אבא יקר, וכל האבות פה ישמעו אותי טוב. בהזדמנות הראשונה, שאתה פוגש את הבן המתבגר שלך, לך אליו, חבק אותו, תן לו נשיקה, תגיד לו, אני אוהב אותך. ואל תתפעל מזה שמח, אל תנשק אותי. אני לא תינוק, אני לא תינוק. אני באתי עד אליך עכשיו לומר לך שהוא לא תינוק, הוא אכבר תינוק. הוא צריך את זה כמו מוצץ ונרקוזה. אתה יודע את זה? בהתחלה הוא יעשה לך ככה, בסוף הוא יחבק אותך. אני חותם על מה שאני אומר. או לפחות יעמוד לידך, אתה יודע, כשתחבק אותו כזה, רוצה שככה. למה? הוא זקוק לחום של האבא. הניקור הורג אותו, הורס אותו. תחבק אותו, תראה לו חום. האמת היא סוף סוף הוא הבן שלך, אתה אוהב אותו. באמת, אתה אוהב אותו. למה אתה כועס עליו? כי אתה אוהב אותו. למה אתה לא כועס על הבן של השכן? כי הוא לא הילד שלך. למה לבן שלך אתה כועס? כי אתה אוהב אותו. הכעס מונע מאהבה, תדעו לכם את זה. רק הם לא מבינים את זה. אבא לא אוהב אותי. הוא לא מבין שאני צועק עליו, אז אני אוהב אותו. הרי מה אכפת לי ממנו? אז תחבק אותו, תן לו נשיקה, תגיד לו, אני אוהב אותך. אמא יקרה, הבת 16 שלך היום לבשה בגד, חולצה, וואי, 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 הוציאה לך את העשן מהאף. את אומרת לציפי, בואי, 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 את לא יוצאת ככה לחוצה. בואי לפה, תחליף מיד את החולצה. את לא יוצאת ככה לחוף, תחליף את החולצה. מה היא אומרת לה? נראה לך? וואי, וואי, אמא רוצה לאכול אותה עם החולצה. אמאות יקרות, בבוקר הבת הרתיחה אותך. בערב, תתני לה לאכול ארוחת ערב, כן או לא? כולם צועקות כן. אומר להם למה? אבל הרגיזה אותך. אומרת לי, מה הקשר? זאת הבת שלי. תזכרו את המילים. מה הקשר? זאת הבת שלי. אמאות יקרות, שימו לב למה שאני אומר. אין קשר בין העצבים בבוקר לארוחת ערב. אין קשר בין העצבים של הבוקר לחיבוק שתתני לה לפני השינה. את שומעת, אמא? אין קשר. זה הסנדוויץ' שלה, זה ארוחת ערב שלה. היא זקוקה לזה. הרב, אני לא מסוגלת. חמחת אמרה לי, הרב, אני לא סובלת אותה. יכולה להסתכל עליה. אמא, תפרידי את השכל מהרגש. הרגש אומר לא מסוגלת, השכל אומר את חייבת. אז את חייבת. אמא יקרה, את חייבת לחבק אותה. ואני אגיד לכם משהו בשקט, עדיף שאת תחבקי אותה ולא מישהו אחר. אני מקבל טלפונים, אתם לא תאמינו. בנות 16, 17, 19. מאחורי הגב שאימא שלה בטוחה שהבת שלה היא, אני לא יודע מה, הצדיקה של הדור. והילדה עושה ככל העולה על רוחה, בכל המובנים. אמרתי לה, בחורה הזאת בת 17, למה את לא משתפת את אימא? למה את עושה את הכל מאחורי הגב? תשתפי אותה. מחר, מחרותה, אם האימא הזאת תלווה אותך לחופה, לחתונה, תשתפי את אימא. אימא, הן אמרות לי, אימאות יקרות, בחיים לא קיבלתי חיבוק אוהב, לא מאבא ולא מאימא. למה שאני אשתף אותה? אין לי שום קשר איתה. תשמעו מילים. למה שאני אשתף אותה? תראו, אני לא מצדיק את המעשים שהיא עושה. אבל אני מבין אותה, גם אתם מבינים אותה. זה חסר וחסך, ולצערנו הרב, היום הרחוב מציע את כל ההשלמות שאין בבית, לצערנו הרב. ואני לא כועס על ההורים, הם לא למדו חינוך מימיהם. הורים יקרים, חייבים ללמוד חינוך ילדים.
בייחוד את הנושא, גיל ההתבגרות, מרד הנאורים הקלאסי. ותדעו לכם שאפשר לעקוף את זה, ואפשר לעבור את זה. זה ניתן לטיפול. כתוב על אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. ואני בכל הזדמנות שואל, אוהב שלום ורודף שלום, זה שתי מידות או מידה אחת? אז הרוב צועקים לי מידה אחת, לא נכון, זה שתי מידות, סליחה. הרוב צועקים לי זה שתי מידות, אומר לא נכון, זו מידה אחת. אוהב את הבריות, זה תנאי מעכב למקרבן לתורה. מי שלא אוהב את הבריות, הוא לא יכול לקרב אותו לאף מקום. כדי לקרב אותם לתורה או לענייננו, לקרב אותם אלינו, צריך להראות להם אהבה וחום. לא ניכור, זעם, שנאה וכעס. אדרבה, להראות להם שאוהבים אותם. כשמראים אהבה, ראיתם איך פרפרים נמשכים לאור? ככה הם ימשכו אליכם. אוהב את הבריות, התוצאה מקרבן לתורה. אני אספר לכם על עצמי. אני בזמן שאין לי, עושה קצת בנוער נושר. כבר שנים. אני גר בשכונת רמות בירושלים, יש לי בית כנסת שנותן שם שיעורים כל במשך השבוע וגם בשבת. לא אשכח את זה. יום אחד אני יורד מרמות ג' לבית כנסת שלנו, כדי שאני אוכל לתת את השיעור. לפני שאני מגיע לבית כנסת, מהבלוק רץ איזה בחור צ'יקולאי בן 17, היה בחור, מה אני אגיד לכם, איזה יראת שמיים, איזה שפיץ הוא היה. נשר, נפל, פרק או לגמרי, ההורים שלו בוכים, אבל למעלה, זה המציאות של הדור. הוא רץ, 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 יורד, אני עובר בול, הוא מתקל לי, הוא לא ראה אותי, הוא נתקל בי, אמר לי, הרב! אמרתי לו, חבר'ה, אני אגיד לכם מה הוא נראה. העמיד קוצים כמו קיפוד. הקיפוד היה מתבייש בורח לחור שלו. איזה קוצים, איזה זקן, תגלחת אפס, זקן סנטים. אני ראיתי שהשרוול, הוא עד השריר, הוא עושה ככה וקופץ. הבנתם? ראיתי אותו, הרב! אמא אמרתי לו, איך אתה יפה? איך שאתה יפה? הוא נהיה אדום. אמרתי לו, אפשר לגעת בקוצים? לא נעים הרב, אפשר לגעת. נגעתי, איי! אמרתי, איך העמדת את הקוצים? איך אתה... מה? טוב, הסתכלתי על השריר, תעשה שריר. אמר, לא נעים, תעשה שריר. עשה שריר. תפסתי, אמרתי לו, אתה השריר של השכונה, אתה יודע? נתתי לו חיבוק, חבר'ה, קיבלתי מכת אפטר שב. הרגשתי שאני מקבל סיבובים, כמעט אני נופל אחורה. איזה מכה, הוא שפך על עצמו את כל המפעל. נתתי לו, בום, אפטר שב. נתתי לו נשיקה על המצח, אמרתי לו, תדע לך שאני אוהב אותך. והלכתי לשיעור. רבותיי, לא עובר, שנייה, אני הולך, אני מרגיש אותו אחורה, הולך אחורה, אומר לי, הרב, מתי מתחיל השיעור? אמרתי לו, תבוא לשיעור? אמרתי לו שהוא יפה, ויש לו שרירים, ואני אוהב אותו. זהו. מה הוא שואל אותי? מתי מתחיל השיעור? בדיוק מה שכתוב במשנה. אוהב את הבריות, מה התוצאה? מקרבן לתורה. מקרה אחר. בשבת זה היה. אני בא לאותו בית כנסת למסור שיעור. עומד שם אחד שלא, מה זה נשר? נהיה עבריין. מה זה? המשטרות, לא יודע מה קורה איתו והמשטרות. רבותיי, שם הוא עומד שם, אני מגיע מאחורה, הוא לא רואה אותי. שבת, ג'ינס, חולצת טריקו, מעשן סיגריה, והחבר'ה ממולו. הוא היה דתי, הכל היה. והוא נשר, מעשן, אני מתקרב אליו מאחורה, עכשיו החבר'ה מולו עומדים, רואים אותי, יודעים שאני אוהב אותו. אמרו לו, הרב מאחריך, הוא מסתובב והסיגר הדלוקה, הרב, הכניס אותה דלוקה לכיס, הרב, שבת שלום. אמרתי לו, מה שלומך? אומר, בסדר. אני רואה, עולה לו עשן מהחגורה, אמרתי לו, תראה מה שקורה, אומר, הרב, לא נעים. שבת שלום, להתראות. מה קורה פה? בן אדם לא מפחד מניידות ולא ממשטרה, אבל כשהוא רואה את זה שאוהב אותו, הוא לא ישן לו בפנים כדי לא לפגוע בי, אז את הסיגריה הדלוקה הוא הכניס לכיס, אמר לי, הרב, שבת שלום. ראיתם מה זה? אוהב את הבריות, מה התוצאה? מקרבן לתורה. ברגע שאתה מראה לו חום ואהבה, אתה מראה לו, אני אוהב אותך, הוא רוצה להידבק בך. אז אולי לא היום הוא יתעורר, אולי מחר הוא יתעורר, אבל הוא יתעורר. אבא ואמא יקרים, לפי השיטה הזאת תפעלו, השיטה של אהרון הכהן הצליחה. תעשו אוהב את הבריות, תראו להם חום ואהבה. אני לא אומר לא להעיר להם, אמרנו על שמאל דוחה, להעמיד אותם על מקומם בהערה, אבל לא לשכוח, הרבה חום, הרבה אהבה, הרבה חיבוקים. ואני באתי להודד אתכם לסיום. הגיל הזה עובר. פצעי בגרות בסוף עוברים. הבעבועות רוח עוברים. הכל עובר. הם עוברים את הגיל הזה, הם מתייצבים, ואני אתן לכם עוד זריקת עידוד, הם יחזרו פחות או יותר לאותם נקודות ואותם...
תובנות ואותם חוכמה שנתת להם לפני שהם יצאו לדרך הקשה הזאת של גיל ההתבגרות. אותם ערכים שיצקת להם בילדות, הם יחזרו לזה בגדול. הם לא שכחו, הם לא מפספסים. הם רק עשו סלטות כמה פעמים. הגמרא אומרת, זרוק חוטרה, זרוק מקל לאוויר, כמה סלטות עושה המקל, הוא נופל על השפיץ. הם יעשו סלטות מבחינה נפשית ורוחנית, בסוף תראו אותם חוזרים על השפיץ, הם בסופו של דבר, מאותו מקום שהם יצאו, לשם הם חוזרים. אותם ערכים, אותם יסודות, אותו לימוד שהם למדו, אותו חינוך שנתנו להם הורים יקרים. לא להתייאש, זה עובר. רק תחזיקו מעמד, הנוער הנושר בסופו של דבר חוזר לעץ. התפוח יחזור לעץ בעזרת השם. ובזכות זה, בזכות הלימוד הזה שלמדנו היום, והתובנות האלה, אין לי ספק שנלמד עכשיו איך יותר לגשת אליהם, לפחות מתוך הבנה. כתבתי ספר ששמו ילדינו. עשיתי את זה עכשיו. אבא, אמא, ילד, מובילים אותו במסולה אל הבית אל. יש שם פרק שלם, התמודדות עם גיל ההתבגרות. איך מונעים את זה, איך מזהים משבר, ואיך מטפלים בזה נקודתית. את השאר תלמדו שם. אני מאחל לכולנו שבעזרת השם נצליח לשים אותם חזרה במסילה עולה בית אל, ונזכה לדור ישרים מבורך, ונחבר את המשולש אבא עם הילד בצורה מושלמת לחוסן של עם ישראל. כן ירצון, ונאמר אמן.